טוב, נושא השיעור שלנו עכשיו זה חטא עין, אבל לא בקונוטציה שאתם רגילים חוסר עורקים, אלא חליבת עיזים. כאשר... תשמע, אתה אם תתנהג כמו בשיעור הקודם, אני מוציא אותך מהכיתה ואתה מביא את ההורים. אוקיי. אמא מספיק? תלוי. עכשיו, לא סתם חליבת עיזים, אלא חליבת עיזים במקום קר. עכשיו, שימו לב, למה בעצם אנחנו צריכים לחלוב עיזים? מישהו יכול לענות על השאלה הזאת, אסף? לייצר חלב. נכון מאוד, זאת בעצם הסיבה. אז אנחנו יודעים למה צריך את זה, ועכשיו למעשה מה שאנחנו נלמד זה יושב במקום וברגוע. ולא יודע, תיזהר ממני. אוקיי? ואיך אנחנו עושים את זה? אז קודם כל שימו לב, אנטומיה בסיסית של עז, כן? כשאתם מקבלים עז, כן? אז יש פה את הפרווה שלו, בדרך כלל ארבע רגליים, זנב, פה וצריך להסתכל עליו. הבדיקה הראשונה שאנחנו עושים, שימו לב, אם זה עז ממין זכר או נקבה. זאת אומרת, אם זה עז ממין זכר, לא חולבים. לעומת זאת, אם זה עז שהוא ממין נקבה, אז כן. מה זה עכשיו, ערבה או פטינים? כן. אז כן, אפשר להתחיל. הנושא, אני מציע אתכם מהכיתה, הנושא של בטיחות. שימו לב, הבטיחות מתחלקת לשני תחומים. תחום אחד זה בטיחות שלי כחולף, והתחום השני זה בטיחות העז כנחלב או כנחלבת במקרה הזה. אוקיי, אז קודם כל הבטיחות שלי, למען הבטיחות שלי חשוב מאוד לשים כפפות גומי, קסדה ורצוי אפוד קרמי, כי אתם יודעים, עזים זה חיות מאוד מאוד אגרסיביות. עכשיו, מבחינת הבטיחות של העז בעצמו, או במקרה שלנו עיזה, אנחנו חייבים לבצע את זה באמצעות בן הזוג, שלמעשה במקרה שלנו יש פה את בן הזוג, כן? שהתפקיד שלו פה זה למעשה להחזיק את העז, או את העיזה במקרה הזה, במהלך החליבה כדי שהיא לא תזוז, אוקיי? וככה היא לא תפגע בעצמה, כי עיזים מאוד מתרגשות שחולבים אותם, והן עלולות לעשות תנועות חדות ולהתחיל להשתולל בחדר ולדפוק את הראש בקיר ולמות. אז אנחנו מאוד מאוד מקפידים על הנושא של בדי בשיטת, אנחנו חולבים אותם בשיטת הבדי, וככה עושים את זה בזוגות. עכשיו, נושא השיעור כפי שאתם זוכרים זה היה חליבת עיזים בתנאים קרים, זאת אומרת תנאים קיצוניים. אז שימו לב, בתנאים קרים, במיוחד שהטמפרטורה היא מתחת לאפס, החלב הוא קפוא, אוקיי? ואז נורא קשה להוציא אותם מהטינים. אז מה שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו בעצם יכולים להדליק מדורה מתחת ל... מתחת לעז, ו... אבל שימו לב, שהבן זוג שלנו יחזיק את העז במרחק מהאש, כי אחרת העזה יכולה להידלק, ואז אנחנו סולחים את העזה, ואז היא הסטייקים שמנת. כן, ואנחנו בעצם, כמו שאסף אמר, המטרה הייתה זה לקבל חלב, ופה אנחנו מקבלים סטייק, וזה לא המטרה. שזה אומר, אנחנו מדליקים פה אש, מחזיקים את העיזה בעדינות עם פינצטה בגובה של כמטר וחצי מהאש, ופה במקרים כאלה הבן זוג שלנו הוא גם צריך להיות מצויד במטף, זה נקרא מטף חירום, מטף של כיבוי אש, ואז אם בכל זאת האש שלנו מתלקח, הבן זוג לוקח את המטף, מכבה את האש של העיזה, ואנחנו מתחילים, יכולים להמשיך את החליבה בצורה בטוחה. עד כאן יש שאלות? לא. תודה רבה. אלי לנוער והמונים. מי הבא בתור? אופיר?